משנכנס אדר מרבין בשמחה, אמרו חז"ל, אך ספק אם התכוונו לפרץ השמחה שהיה אתמול במליאת הכנסת. חברים מהאופוזיציה, אני אוציא אתכם החוצה. אחרי האימות שכמעט והתפתח לתגרת ידיים בין יושב ראש הכנסת מיקי לוי לחבר הכנסת שמחה רוטמן, בערב כבר נראו תמונות אחרות לגמרי. חברי הכנסת מהאופוזיציה חגגו בשירים ובמחירות כפיים במליאה, לאחר שהצליחו להעביר הצעות חוק. הם שרו שירי פורים, מבלי שיושב ראש הכנסת הצליח להשתלט על קולות השמחה והשירים. חברת הכנסת דיסטל! חברת הכנסת דיסטל, קריאה ראשונה. חברת הכנסת גולן, קריאה ראשונה. חברת הכנסת דיסטל, קריאה שנייה. חברת הכנסת דיסטל, קריאה שלישית, החוצה. הייתה זו הצעת החוק של חברי הכנסת מהאופוזיציה משה ארבל וינון אזולאי משס, ועידה תומא סלימן מהרשימה המשותפת, לפיה ינתנו הנחיות בתעריפי מים וחשמל לבתי תפילה, שעברה במליאה בקריאה טרומית, ונתנה את האות לתחילת החגיגות. הצעת חוק המים, תיקון הנחות לבתי תפילה, עוברת. מאומה נוספת התרחשה סביב הצעת חוק לשינוי הרכב הרבנות הראשית של חבר הכנסת משה קיני טורפז. חבר הכנסת ניר אורבך ביקש מחברת סיעתו עידית סלימן שלא להשתתף בהצבעה, אלא שתרגיל של האופוזיציה הביא למצב בו לקואליציה אין רוב. מיכאלי אמרה כי אינה משתתפת בהצבעה, ואורבך נדרש להצביע בעד הצעת החוק. וכאן התחיל הבלגן. אפשר בבקשה, גבירתי מזכירת הכנסת, לקרוא לייעוץ? חבר הכנסת אורבך צפה בסרט מספר פעמים, גם לא ידע להחליט, אבל בגלל היושרה שלו אמר, כשיש ספק, אין ספק. אני רוצה להודיע לחבר הכנסת, לומר לחבר הכנסת אורבך, אני, למרות חילוקי הדעות, אני מעריך את האינטגריטי והיושרה שלך בהקשר הזה. ובסופו של דבר, אחמד טיבי והרשימה המשותפת הצילה את המסורת שיש כאן. 10 ימים בלבד נותרו לפני סיום מושב החורף של הכנסת, שהיה סוער מהרגיל. כפי שהדברים נראים כעת, לקואליציה עוד הרבה רגעי מבוכה. אך הדבק שמחזיק את הממשלה חזק, וספק אם יימצא מישהו שיעזור אומץ ויפיל את הממשלה.